כן, אני חושב שכבר עשינו שנה את המעבר הזה, ולכן אנחנו כבר צריכים ללמוד ממה שהיה ולעשות את הסוויץ' מהר, ולהתאושש מהר, וגם לעשות את הרוטציות הנכונות, דיברנו על זה. יהיו שחקנים שיהיו קצת יותר עמוסים, יהיו שחקנים שיבואו העננים למשחק, נדע לשלב את זה. באים למשחק נגד קבוצה טובה, עם אווירה טובה, אצטדיון טוב, ואין תירוצים, צריך לבוא ולעשות משחק טוב ונצח. כמה מילים על היריבה, בכל זאת קבוצה שהשנה נותנת משחקים טובים, בטח בבלומפילד. קבוצה טובה, קבוצה עם הרבה שחקנים מנוסים, שחקנים שמכירים טוב את הליגה הזאת, שיודעים איך להתמודד במשחקים כאלה. חלקם גם אימנתי ואני מכיר אותם כמו בן ביטון ודן אייבינדר, ככה שאנחנו מצפים למשחק מאוד מאוד קשה נגד קבוצה מאוד טקטית, מאוד מאומנת, וצריך באמת להרים את הרמה שלנו ולהביא את הקצב, להמשיך את הקצב מאתמול, כי היה קצב טוב, ולגרום למשחק להגיע לקצב שלנו מבחינת האינטנסיביות, מבחינת הפיזיות, מבחינת הכדורגל, ולהביא את זה למשחק באמת. ברק, זה משחק קצת שונה מאתמול מן הסתם. קודם דורון על הסוויץ' שאיך עושים, איך מבחינת שחקנים אתה גם מתאים את זה, ובכלל לליגה, מכבי חיפה אמורה לשלוט בליגה, בטח עבדתם על זה בפגרה. קודם כל אני לא חושב שהיינו אנדרדוג אתמול, אני חושב שבאנו, לא, אבל אני מדבר על הגישה שלנו, באנו בגישה של לא פחות טובים ושווים וראו את זה על המגרש, היה משחק שקול, ולפרקים כמו שאמרנו הרגשנו שאנחנו גם יותר טובים ולא ניצלנו את זה, אבל אין ספק שבליגה זה משהו אחר, הקבוצות הן פחות פיזיות, ואת זה אנחנו צריכים לנצל, את העוצמות שיש לנו בקבוצה ואת השחקנים שיש לנו ואת האיכות שיש לנו, ואני צריך להביא את זה. ויום ראשון אנחנו חוזרים לליגה אחרי הרבה זמן, אנחנו כמו שאמרתי אנחנו נמצאים בעמדה טובה ופספסנו לא מעט נקודות השנה, וזה הזמן עכשיו להתחיל לייצר רצף של ניצחונות. ברק, הרבה מדברים על זה, במיוחד אולי ציפו של ידי על זה שזה שהיה אירופה וליגה, פגע מאוד במכבי חיפה העונה בינתיים עד כה, ובגלל זה אולי אתם לא במקום הראשון. אתה גם חושב שעכשיו כשאירופה נגמרה, אומנם יש עדיין משחק לפרוטוקול בפיינורד, אבל יהיה הרבה יותר קל? אני לא חושב שזה פגע, כי להוציא את ה... אם היינו מנצחים את המשחק עם באר שבע, שהיינו צריכים לנצח אותו, אז היינו מקום ראשון היום. ובאנו מצוין אחרי משחק בברלין וטיסה ושלושה ימים, והתחלנו את המשחק אדיר, והיינו צריכים לנצח את המשחק, וקרה מה שקרה. אבל להפך, אני חושב שדווקא זה נותן לנו אפשרות להיכנס לקצב, להיכנס לכושר. אני חושב שאנחנו באים טוב למשחק ביום ראשון, אחרי משחק טוב, וזה דווקא צריך לתת לנו כן ביטחון וכן כן עוצמות להמשך הליגה, ולקחת את הדברים הטובים. בוא נגיד שהתרגלתם לקצב של שני המשחקים, הליגה הישראלית, אירופה, זה בא לידי ביטוי, אבל מה שצד את עיני ומה שאני הכי אוהב בעולם ומה שאני מדבר כל הזמן, ואתמול ראינו את זה 50 דקות, מאז שאתה פה, הכי טוב שהיה אי פעם, מה אתם עושים שהכדור אצל היריב 50 דקות. וזה נראה לעין בצורה מטורפת בכל פרמטר על המשפט הזה שאני מדבר עליו, ואיך אתם מביאים את זה לליגה, כי שנה שעברה 65% מהדבר הזה הביא לכם את האליפות. כן, אני מסכים שאתמול באמת עשינו הכנה מצוינת, ויכול להיות שבדקה, כמו שאתה אומר, 50-55, הקצב שלנו קצת ירד. אבל בהחלט באנו והצלחנו לנטרל קבוצה מאוד עוצמתית עם חלוצים אדירים, ובאנו ושיתקנו אותם. אבל שוב, הליגה זה משהו אחר, זה סגנון אחר, הקצב הוא אחר, וכמו שאמרתי, אנחנו נצטרך להעלות את הקצב של המשחק ל-level שלנו, ולא לתת ליריבות להוריד את הקצב, וזאת תהיה המטרה, לשחק מהר, ללחוץ כמו שאנחנו רגילים, כמה שיותר דקות, ומהדקה הראשונה אני צריך לעשות את זה ביום ראשון. שאלה לגבי הפצועים, גם סטרן, גם נתקלבים המצבם, יותר הייתי מרגיש דווקא על סטרן, ג'אבר. וג'אבר כמובן, איפה זה עומד? ג'אבר אמור להתאמן אימון מלא ולהיות בסגל. סטרן אמור לחזור מחר מהשיקום ואמור לחזור לאימונים רגילים משבוע הבא. ונטע מתקדם, ואני מאמין שהוא יחבור אלינו לפיינורד ומשם. הוא אמור כבר לחזור להתאמן רגיל. שוב, זה הערכה, אבל זה מה שמסתמן. נעבור לסן. סן, גם אתה אתמול נהדרת בגלל צהובים. איך אתה באמת קודם כל מסכם? אפשר להגיד לי שאפשר כבר לסכם את הקמפיין הזה, כי זה נגמר ישר פיינורד לפרוטוקול. איך אתה באמת מסתכם את המשאי עכשיו? שבאנו לקמפיין הזה מאוד מוכנים ועם גישה מאוד נכונה.
שאני חושב שראינו את זה בכל משחק. באנו ולא נפלנו מהיריבות, למרות שהן משחקות תמידי בטופ אירופאי. ולא באנו להתבטל בשום משחק, ובאנו לשחק את הכדורגל שלנו ולהציג את מה שאנחנו יודעים. לפעמים זה הלך קצת יותר טוב, לפעמים פחות טוב, אבל עם ה-DNA של מכבי חיפה, עם מה שאנחנו דוגלים בו, וצערנו זה לא הספיק. יש מאמן שעושה את השיקולים שלו, וזה לא משנה אם זה דולב או אני או טלב או כל שחקן אחר שמשחק שם. שואפים להם תמיד לעשות את העבודה הכי טובה, ומקווה שיהיה בסדר. סן, אני חושב שאין שחקן ישראלי עם עומס כמו שלך מתחילת העונה, מבחינת כמות משחקים. כמה באמת אתה מרגיש שהחופש הזה, אולי גם הצהובים אתמול, היה חסר לך יותר? כן, זה לא סוד, שיחקתי המון משחקים השנה. הייתה לי תקופה שהרגשתי קצת שאני כאילו סוג של חנוק, אבל ידעו לתת לי את הספייס שלי, גם הצוות והמאמן, והיום אני חוזר עם אנרגיות מחודשות, עם המון אוויר להמשך הליגה, ובעזרת השם לעשות עבודה טובה. אתמול ראינו את שון גולדברג, שלפי דעתי הוא אחד השחקנים הכי אינטליגנטים בליגה, עושה את המעבר מבלם למגן שמאלי, ממגן שמאלי לבלם, לפעמים צריך לצאת עם הכדור ולהרוויח שטח, הוא עושה את זה, הוא צריך לצאת בלי כדור, הוא יוצא, והיום למעשה לא צריכים לקבוע לכם שיטה, למעשה תוך כדי המשחק אתם יכולים לעבור לאיזה שיטה שאתם רוצים. על זה אני רוצה שתן לי תשובה. כן, זה משהו שהוא, אתה רואה את זה גם באירופה וגם בליגה, וככה הסגל נבנה כאילו, שיש את השחקנים שיודעים להתאים את עצמם אלינו, לקבוצה שהייתה פה שנה שעברה והשנה, שזה יתרון משמעותי, שכל אחד מתאים את עצמו לשיטה כזו או אחרת, ועושים את זה על הצד הטוב ביותר. היום זה שון, וכולם עושים את זה כמו שצריך. אפרופו יום ראשון מול הפועל תל אביב, יציאים 4-5, אם אני לא טועה, סגורים, עד כמה זה באמת משפיע? לנו זה לא קריטי. אנחנו בדרך כלל דוחפים שם, אתה יודע, את הקבוצה שלהם כשהם טופים לצד ההוא. כן, אז עוד פעם, לנו זה לא כזה קריטי, כי אנחנו באים לתת את הכדורגל שלנו ואת מה שאנחנו מאמינים בו. עם קהל או בלי קהל, זה לא רלוונטי. אנחנו מקווים לבוא ולעשות את התוצאה הכי טובה בשבילנו, ולפוש שייתן לנו קדימה לצאת כמו שצריך, ולהתחיל, כמו שהמאמן אמר, רצף של ניצחונות. תודה רבה. תודה לכם. המון הצלחה. היסטורי שאתה...